והרי החדשות, אנחנו בגלגלצ, חדשות הכי טובות. ועכשיו נעבור לכתבנו בשטח, ניקיטה יששכרוב. ניקיטה, אם שומע? ניקיטה! למה אתה צועק? אני שומע טוב! כן, מה החדשות? שלום, חדשות מרשות. אני חושב שהחדשות האלה הם בסדר. אז נתחיל. פצצה גרעינית הולכת לפוצץ את מדינת ישראל! בומבה מתקרבת! אסטרואיד יפוצץ אותנו! צונאמי הכי גדול בעולם מגיע! נעבור לאריאל. תעברו לאריאל, יאללה. אוקיי, תודה רבה ניקיטה, ואנחנו נעבור לחסות. החסות משודר בחסות סוף שבוע רגוע בגלגלצ, רגוע.